כשרבי שמעון בר יוחאי התחיל את ההדרה הזאת, מה זה הדרה רבה? היו שם 10 תלמידים לרשב"י, שהוא היה מלמד אותם סודות התורה, פנימיות התורה. אז הם היו 10, לימד אותם. כשהגיעו להדרה הזאת, זה הסודות הכי העמוקים של רשב"י, נפטרו 3 תלמידים. 3 תלמידים. רבי אבא, כשראה שהם נפטרו, היה עצוב, בכה. רבי אבא זה כותב הזוהר הקדוש. הוא זה שכתב באמת הזוהר. רבי אבא היה עצוב, והזוהר הקדוש אומר, ורבי שמעון חדי. מה זה חדי? היה שמח. תבין, 3 נפטרו, רבי שמעון במקום לבכות, מה עושה? מחייך. אנשים פה נפטרים, אתה מחייך. רבי אבא עצוב, רבי אבא, חבר'ה, זה היה אדם מביל, אומרים שזה היה רב, ראש לכל האמוראים. הוא העיד על עצמו שמעולם הוא לא הרים את העיניים 400. כל החיים שלו הסתכל רק 2 מטרים קדימה, כדי לא להיכשל בעבירה. אנשים מפחידים. רבי אבא בוכה, רבי שמעון צוחק. רבי שמעון בר יוחאי ראה שרבי אבא עצוב. כביכול עולות לו מחשבות, מה זה? לומדים פה תורה, סודות, עם רשב"י ומתים? עדיף לא ללמוד את זה. מפחיד, זה מפחיד. רבי שמעון בר יוחאי זיהה את זה. וכשרבי שמעון בר יוחאי עליו השלום מצא לנכון איזה רגע, מומנט, רק הוא והוא, רבי שמעון ורבי אבא, שהם היו לבד, אמר לו בוא רגע, הוציא אותו החוצה. ואומר הזוהר הקדוש, ורבי שמעון אמר מילה חדת. רבי שמעון בר יוחאי אמר מילה אחת, אמר איזה שם קדוש, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו תגיד פלזמה, מסך, רבי שמעון פותח לו את הרקיע. אומר לו, תסתכל למעלה. רבי אבא מסתכל למעלה, הוא רואה את שלושת חבריו שהיו איתו שנפטרו, נמצאים בשמיים כאשר מלאכי השרת מרימים אותם. זה הנהג, הנהגים שלהם זה מלאכים. לוקחים אותם למקום מאוד גבוה ברקיע העליון, בגן עדן העליון. ונהנים בגן עדן בצחצחות, נהנים. במקומות הכי גבוהים שנשמה יכולה ליהנות. כשרבי אבא ראה את זה, אומר הזוהר הקדוש, מאותו יום, לא זז רגע מביתו של רבי שמעון בר יוחאי. אתה שואל שאלות, אתה לא מבין? בן אדם אתה לא מבין. אחרי הכל, רבי שמעון בר יוחאי, כמה שהוא יהיה צדיק, כולכם מכירים את השיר, בר יוחאי, נכון? למה אנחנו אומרים בר יוחאי? למה אנחנו אומרים רבי שמעון? בר יוחאי, להגיד לך, הוא הבן של יוחאי, יש לו אבא. גם רבי שמעון בא מהבטן. תראה לאיזה דרגה הוא הגיע. אבל אדם שיצא מבטן אתה לא מבין. את בורא עולם אתה רוצה להבין. תשובה ראשונה, אחים יקרים, כשאתה שואל למה, תדע לך המכה שחטפת. זה שהשידוך שלך עזב אותך לפני החתונה, או זה שמתעכב לך השידוך, או זה שיש לך בעיות עם האישה, או בעיות בעסק, או מישהו הבטיח לך איזה משהו ולא קיבלת אותו. אתה שואל למה השם אתה עושה לי זה עם הבן אדם הזה? למה? תדע לך, זה מיתוק הדינים.